לא סוד שלמצוא חניה בתל אביב זה בדרך כלל משימה בלתי אפשרית, אבל יש קבוצה של ישראלים, יזמים, שפיתחו אפליקציה שאמורה לחסוך לנו בזמן החיפוש של החניה. תוך דקות אתם אמורים למצוא. אבי פרנקל יצא לבדוק אם זה עובד. שלום, היום בתוכניתנו המדריך למיליון הראשון. סליחה שרון על חוסר המקוריות. בכל אופן, במדריך הזה אתם יכולים לעשות הון אם יש לכם חניון. אם אין לכם, אתם בטח תקועים בלחפש חניה שעות בתל אביב. ולצורך העניין, הכתב הבא. אתה המצאת את הפתרון לבעיות החניה בתל אביב. פיתחנו אפליקציה שעוזרת לנו הנהגים. אז מה אנחנו צריכים? צריכים להצטייד באייפון 3 עם מערכת הפעלה 4 ומעלה. ואיך אתה מוצא לנו חניה באפליקציה? מי מדווח? אנחנו. אנחנו. משתמשים אחרים. זאתי אפליקציה קהילתית. כל אחד מספר לחברו. נקודה הכחולה הפועמת זה אנחנו. אפשר לראות שאפילו מישהו פינה כאן באזור חניה בדקות האחרונות. באמת? אז בואו נרוץ עליה. האם אנחנו רואים חניה פנויה? לא. איפה? נכון למיקום, כנראה שהגברות כאן תפסו את החניה. אז בואו נחפש חניה אחרת. בואו נמשיך. האמת היא שהיא נתפנה אפילו עכשיו על שדרות רוטשילד לכיוון דרום. כן? קצת לפני בר אילן. מה אתה אומר? הנה, הגענו. מצאנו חניה. אוקיי. יש חניה. יש חניה. לא רק לחפש חניה אפשר כאן, אם אני רואה פקח אני לוחץ כאן, אם אני רואה גרר אני יכול לסמן לחברים כאן, ויש אפשרות אפילו לסמן איפה החניתי את האוטו כדי שאני אוכל לחזור אליו. זה בחינם. חינם. אז איך אתה אמור לעשות מזה כסף? אני יודע להציג ש-20 מטר קדימה יש חניון, הוא פנוי. אז בעל החניון ישלם לך. בעל החניון ישלם לי. אוקיי, אז ככה תעשה כסף. ככה אני אעשה כסף. פה הייתה חניה, אבל זה לא הופיע אצלך. לא. פה מתפנה חניה וזה לא מופיע אצלך. הוא לא מדווח. תדווח, אדוני, תדווח. טוב, מוכרחים להודות שזה היה מאוד מרשים, הטכנולוגיה החדשה הזו, אבל נדמה לי שלי יש את האפליקציה הכי טובה לפתרון בעיית החניה.